Donc pour Tam Kikar, on a Arba Shitot. Shitat Rashi qu'on a déjà vu que Tam Kikar des Rabanan, c'est pas ça que des Kedat Rava, des Tam Kikar ou Mete Rabanan, Kaman de Midoraita Batel Beruba, Vechen Pasak Ran. Donc le Ran en fait il est ici. וכיוון שכבר כתבנו שדברי רש"י ז"ל נראים עיקר, דווקא מן שאם נפלה חתיכה של נבלה לתוך הגדרה ופלטה ונשפך רוטב, דין אנו יודעים אם היה בו 60 אם לאו, תולין להקל. ככל הסורים של דבריהם. דף על קו דלעיל. אמרינן גבי כחל דבקולי משערינן די במי נפיק מיני משערינן מנה ידינן משמע די לחומרה זרינן, אני מילי בדבר שיהיה אפשר לעמוד עליו. יהיה זינן נקולה, יכל האיסורים בספק, וכל אחד ואחד יישאר במה שנראה בעיניו. אחר ראו חכמים להשוות מידותיהם, אבל במה שאינו בא אלא באקראי, בעל מה כגון אם נשפך הרוטב וכיוצא בדברים הללו, אז זינן נקולה. ça c'est date. רן, וכן פסק הרן, וכן דעת הרצבה, וכן הריאה. Alors le réa, il est ici. Dans le Torah Tabait, 1. Alors, il écrit ici, Vil Cheta qui Rava ve Rabbi Yochanan et les bas de Rabbi Akiva. Les savoirs là, qui Rabbi Shimon de noten tam nivgam mutav, afilu bigiou les nochrim, ou qui Rabbi Chia barabad amar lo asra Torah et l'ak de Rabat Yoma. Ikar ta'amo ou mamasho asur velo kinala vemin misheino mino. Bisha achal kazait birde achilat pras. Ta'amo velo mamasho. Asur ve'en lokin alav ve'dino bechol davar ki isurin de Rabanan. Donc là on voit de manière claire que le Réa est posé comme Rashi. Ve'chem rin anami de ta'amu mamashu ikabi isur de Raita anamine bemin v'sheino mino aval bemin v'mino l'olam chad betre batil mido Raita. Donc ça c'est le Réa. Le Ramban aussi pense que Tam Kikar c'est des Rabanan. Ramban, comme on le voit ici. Mais comme dirait Rashi Zal Bishmati, des Rava et des Rabbi Yochanan Nechronim, même des Tam Kikar des Rabanan. Voilà, donc Réa. Yvishtat Ramban, Tam Kikar des Rabanan. Vegamare a Goufé Azil Ishtate. Ve'araived, on voit Betorat Abay chez Doraita. אבל הוא סובר דין לוקין על טעם כיכר כלל רק שאכל כזית איסור ממש לוקה. En tout cas, il pense que Tam Kikar de Raita. Shitat Rabbeinu Tam de Tam Kikar de Raita, Velokin Alav, Afelou Imen Kazait Birchdi Achelat Pras, on l'a déjà vu. Mais ma question c'est alors, si c'est Afelou Imen Kazait Birchdi Achelat Pras local, alors comment il comprend la Gemara de Rabbi Yochanan chez Tamo Velo Mamashoen Lokin Alav? Comment il comprend cette Gemara? Donc Vechen Da'at Arosh, alors le Rosh, on le voit tout de suite. Peregid Anaché. Donc c'est là. En fait, il se concentre vraiment sur la chita de Rabbi Yochanan. Voilà. Veodik shar Rabbeinu Tam, ve'kochar Tam Kikar ve'cholim mideoraita, etc. Donc il est plus en faveur de la chita de Rabbeinu Tam, quoique ce ne soit pas si clair que ça. Uperesh Rabbeinu Tam atam qui carmine Mishéno Mino de Oraita. De Kevin Natan Yisur Tam Beter Nefar Kulo Liot Asur Velokin Alav Bikazai Kilu ou Kilu avec Kulo Asur. Voilà, bon, en tout cas on voit que se concentre sur la chute de Rabbeinu Tam, donc Tam Kikar c'est de Oraita. Ve'achis Firel et la Rajba, donc le Rajba c'est un petit peu plus long. C'est ici. Alors on va le voir maintenant. וגם הרייבד ז"ל, כן כתב, לטעם כיכר דאורייתא, בימין שאינו מינו, ולא אמרו חד בתרי בציל, אלא במין ומינו. אלא דבימין שאינו מינו, למלכות פעמים לוקה, פעמים אינו לוקה. כזית בכדי אכילת פרס. כל שאוכל כזית מן האיסור, לוקה דברי הכל. פחות מכן אסור ואין לוקין עליו דברי הכל. דאבינני מן נזיר. ואין מלכין או מגיול הולכים לרבי עקיבא. ואין מלכין לא על הקישוד ולא על קל וחומר. לכן כתב גם משמו של הרב בעל ההלכות ז"ל. תמו ולא ממשו דאורייתא. כמה הייתי ראיה מדרבי יוחנן דאמר תמו ולא ממשו אסור ואין לוקין עליו. ואם הייתה דאיסורא נמי דאורייתא לקה אינו לוקה צריכה לממר.
והרמב"ן ז"ל כתב כדברי רש"י, כתב דאורייתא תרתי בעינן טעמו ממשו, הממשו ולא טעמו כגון מין במינו ברוב היתר, או טעמו ולא ממשו כגון מין שאינו מינו, שאין ממש האיסור, לא בעין ולא במעורב, אלא שנתבטל לגמרי, כגון טיפת יין שנפלה במים ונתבטלה, לעולם אין לו כנעלה, ואינו אסור מדאורייתא אלא מדרבנן. וידע מה רבה מין ושאינו מינו בטעמו ממשו. ותדע, לטעמו ולא ממשו לאמוראי בתראי לא פשיטה ליהוד אבו מדאורייתא, כדי יפלה מברייתא מאיסורי נזיר פרק אלו עוברין. דע בפרק כל הבשר ספוקים מספקלו, ואביי גופי לא אבי גמיר לה אלא בבשר וחלב, שלא כסוגי לפסחים. ונראה דעה עליו ראיה היא, הוא דדילמה אביי כתלו אבי שמיעלים ברייתא דפרק אלו עוברין, ובין אם אליו בבשר וחלב ודחי לרבה. ואם יהיה לא תגמר דחידוש ודרך בישול הסחתורה. לא עולם רבה הטעם כעיקר דאורייתא ספירה לי, c'est juste un dichou qu'il a fait ou qui braita des prix que l'ouvrit. Ou mikol bakom omer arashba li'inyan psak halacha anu al min nismoch. Bo nismoch al Rabbeinu Tam, Rabbeinu Yitzchak, ou Baal halachot והרי וז"ל, שרבים מהם ואמרו להחמיר בשל תורה. Alors juste je démontre le Bahag. Alors le Bahag, Tamo velo mashu asur ve'en lo kin alav. תשכיחן דסור רחמנה טעמה דאיסורה כוודאי דאיסורה. מי דגלי רחמנה גבי נזיר דכתיב מניין ושחר יזיר וידנו רבנן משחת ליתן טעם כעיקר שאם שתה ענבים ויין ויש בהם טעם יין אסור. ותנן טיפת חלב שנפל על החתיכה אם יש בהם נתן טעם באותה חתיכה אסור. ואמר רבי יש במיני טעמו ולא משהו בעלמא דאורייתא. Donc de là on voit que je vous savais tam qui car deoraita le bahag. Donc il dit bonismor. Donc clairement possède que tam qui car deoraita. Voilà. Alors qui d'autre? Alors Vasmag aussi, bon, on peut pas voir toutes les chitat. Chitatari mais Orléans, des tam qui car deoraita, la chez Enokinala, mishum chez Zeora qui souracé, mais la Torah shnislavu begiole nochrim, midin nafli bliatam iso. Rabbeinu Lio et Rabbeinu Chaim Cohen. Chitam qui car deoraita, באופן שיש כזית בכדי אכילת פרס. הם סוברים שטעם כעיקר כשזה טעמו ממשו. דאז הווה כמו ממשו של איסור. כיוון יש כל כך מן האיסור ששיעור אכילת פרס אוכל כזית. משום הכי נעשה כולו איסור. ואוכל ממנו כזית לא כן. אבל כאשר אין כזית בכדי אכילת פרס, התורה לא אסרה את התערובת מפני שאין די טעם איכות בשביל לא אסרו. ובכן פסק הטור כרבנו חיים כהן ורבנו אליהו, שטעם כעיקר זה טעמו ממשו. אז זה אסור דאורייתא. אלא שכתב זאת בשם רבינו תם, כפי הנראה, הייתה לו גרסה אחרת. Voilà donc les arba shitat à bien retenir. Shitat Rashi, shitat Rabbeinu Tam, shitat Ari Meorléans et Rabbeinu Eliyahu et Rabbeinu Chaim Cohen chez Atour Pasak Kamotam.